טוב, ברוך השם, עברנו את חודש אלול, עברנו את ראש השנה שנקרא יום הדין, עברנו את עשרת ימי תשובה, ואנחנו בפתח של יום כיפור, ויש להרבה אנשים תחושה של החמצה. אנחנו יודעים מה זה הדבר הזה שנקרא תהליך התשובה. רבנו יונה כותב שיש 20 שלבים בתהליך התשובה. אבל עדיין אנשים מרגישים שעברנו את אלול, עברנו את ראש השנה, אנחנו עכשיו ביום האחרון של עשרת ימי תשובה, מחר יום הכיפורים, אבל עדיין יש תחושה כזאת של החמצה, אולי אנחנו עדיין רחוקים. האמת היא שאנחנו לא הראשונים שחושבים ככה, הנביא יחזקאל כבר אמר את זה, הוא אמר את הפסוק הבא, ואתה בן אדם, אמור אל בית ישראל, כן אמרתם לאמור כי פשענו וחטאותינו עלינו, ובם אנחנו נמקים, ואיך נחיה? יש נמק, והנמק הוא מתפשט בגוף, ואין לנו כוח לעצור אותו, איך נחיה? עונה הקדוש ברוך הוא, את הפסוק הבא, אמור עליהם, חי אני נאום אדוני אלוהים, אם אכפוץ במות הרשע, כי אם בשוב רשע מדרכו וחיה, שובו שובו מדרככם הרעים, ולמה תמותו בית ישראל. מה כתוב בפסוק הזה בעצם? דבר אחד, שלמעשה אף פעם לא מאוחר, אף פעם לא מאוחר, ותמיד אפשר לחזור בתשובה. השאלה הנשאלת היא, איך אנחנו עושים את זה? כיצד אנחנו עושים את זה? בספר לב העברי כתוב, שיצר הרע הוא עושה את העבודה שלו מצוין. הוא יכול לפתות לאט לאט, אם הוא נופל על בן אדם צדיק, הוא לא ייפול עליו עם עבירה גדולה, הוא בטח לא יעשה את זה. אז מה הוא אומר לו? הוא אומר לו לעשות את הדברים הקטנים קודם כל. קטן ועוד קטן ועוד קטן, ועבירה גוררת עבירה, עד שהוא מוצא את עצמו פתאום נופל בתאום. זה העבודה שלו. אנחנו אומרים, הוא ישופך ראש, ואתה תשופנו עקב. הנחש, הוא רוצה להגיע ולגבור על האדם, צדיק ולא צדיק, הוא רוצה להגיע לכולם, והוא בדרך כלל עושה את העבודה שלו היטב, אבל מה, מאיפה הוא מגיע? הוא מגיע מלמטה, הוא מגיע מעקב. למה דווקא מעקב? עקב היה עקב, תשמעו, מצוות שהאדם דש אותם מעקביו. הוא מתחיל בקטנות, עבירה קטנה ועוד אחד, עד שזה יתפשט בכל הגוף ובסוף יפיל אותו. אבל האדם עצמו, הוא ישופך ראש. מה זה הוא ישופך ראש? בן אדם, אם הוא רוצה באמת, הוא יכול לחזור בתשובה בבת אחת, בלי שלבים. לא כמו הנחש שעושה זה באיטיות. אם בן אדם רוצה לחזור בתשובה, הוא יכול לעשות את זה בבת אחת, בלי שלבים אפילו. אבל איך, כרגע אמרנו שיונה אומר שיש 20 שלבים, ויש לנו את הבסיסים של הרמב״ם, שאנחנו יודעים שבן אדם הוא צריך לחשוב על העבור, לחשוב על העבר, להתוודות, לקבל לעתיד, יש בכל זאת, איך בן אדם יכול לחזור בבת אחת? איך קורה דבר כזה? אז שימו לב, הגמרא בקידוש היא אומרת, בן אדם רשע, לפני שנייה עבר את כל העבירות שבתורה, ולקינוח הוא לוקח את הבשר האחר הזה, עוד אוכל אותו, מנגב איתו את הפה, ועכשיו הוא צריך להתחתן. הוא נכנס מתחת לחופה עם אישה, וטבעת אין לו. אז אומרים לו, טוב, אז איך נקדש אותה? הוא אומר להם, אל תדאגו, אני יודע איך אני מקדש אותה. הוא אומר, אני מקדש אותה על מנת שאני צדיק גמור. זהו, על מנת שאני צדיק גמור. אומרת הגמרא בקידושין, והרמב״ם פסק את זה להלכה, אפילו רשע גמור, אפילו אם היא לא מקודשת, היא ספק מקודשת. זה רשע גמור, עשה את כל העבירות שבתורה לפני שנייה, אכל דברים לא טובים, ועכשיו הוא אומר, אני מקדש את האישה הזאת, על מנת שאני צדיק גמור. אומרת הגמרא, אפילו רשע גמור מקודשת. למה? שמה? הרהר, הרהר. מה זה הרהר? הרהר זה אומר שלא הוציא בפה אפילו, הוא חשב בראש. שמה הרהר תשובה בלב. אנחנו רואים שהוא לא אמר כלום, הוא אפילו לא התוודה, הוא לא שינה את הדרך שלו, הוא מנגב את הפה שלו מהחזיר הזה שהוא אכל עכשיו לפני שנייה, והוא מקדש אישה ואומר על מנת שאני צדיק, היא ספק מקודשת. למה? יכול להיות שהוא ירר תשובה, יכול להיות שלא. זאת אומרת שאם אותו בן אדם עכשיו, הוא אומר בסופו של דבר אין חתונה פה, הוא צריך ללכת לרבנות לעשות גירושין, כי היא ספק מקודשת. היא ספק מקודשת, לפני שנייה הוא היה רשע. מה רואים מפה? רואים מפה שכל כך קל לחזור בתשובה, בשנייה אחת בן אדם חוזר בתשובה, בלי שלבים, אם הוא רוצה, הוא חוזר בתשובה. שואל המנחת חינוך, רגע, אבל איך זה יכול להיות? בשלבים של התשובה, אחד מהשלבים הבסיסיים של התשובה, צריך וידוי, וזה עיקר התשובה. מה אנחנו אומרים בתשובה? והתוודו את עוונם ואת עוון אבותם על מעלם אשר מעלו בי. צריך לעשות וידוי. איזה וידוי הוא עשה? הוא לא עשה בכלל וידוי. עונה המנחת חינוך, וזה לימוד גדול בשבילנו. בתשובה יש שני חלקים.
חלק אחד זה שבן אדם פותח דף חדש. זה חלק אחד. ריבונו של עולם, אני פותח דף חדש. והחלק השני, זה החלק הקשה, זה לחפר על העבירה שהוא עשה. לחפר על העבירה צריך את כל השלבים, צריך את כל התנאים של התשובה, צריך וידוי, חרטה, צריך באמת להתחרט על העבר, לקבל לעתיד, צריך את כל השלבים של התשובה. אבל לפתוח דף חדש, שזה החלק השני של התשובה, לא צריך כלום, לא צריך שום דבר. ברגע שבן אדם חושב שהוא רוצה, שימו לב, הוא לא מוציא בפה אפילו, הוא רוצה, ריבונו של עולם, אני רוצה לפתוח דף חדש, חלק איתך. הוא בשמיים נקרא בן אדם צדיק. מחשבה, כן? הרהור, זה נקרא מחשבה? חולפת לו מחשבה בראש, תכף אני אוכיח לכם גם איך זה. זה לא סתם גמרא נקודתית. אז אנחנו נחשוב, מה אנחנו צריכים עכשיו, שאנחנו נמצאים בפתח של כיפור? אנחנו צריכים לחפר על העבר, או לפתוח דף חדש? ברייתא מפורשת. הגמרא במסכת ראש השנה אומרת, שלושה ספרים נפתחים בראש השנה. צדיקים נכתבים ונחתמים לאלתר, ומי זה הצדיקים האלה? מי זה צדיק? מי נקרא צדיק? מה למדנו עכשיו? הנה, אנחנו רוצים להיחתם, נכון? אחד שפתח לעצמו דף חדש. אחד שפתח לעצמו דף חדש, בשמיים הוא רשום צדיק, והוא נחתם מיד לחיים טובים ולשלום. אז אם הוא לא הספיק לעשות את זה בראש השנה, אז יש לו את עשרת ימי תשובה שהוא תלוי ועומד, ועכשיו ברגע שהוא מחליט לפתוח דף חדש, הוא עובר לקטגוריה של צדיק, ובשמיים כבר כותבים וחותמים אותו לחיים טובים ולשלום, בלי לעשות כלום. גם לא להגיד בפה, רק לחשוב, להרהר. שימו לב, הרהור, עוברת לו מחשבה בראש. אני רוצה לפתוח דף חדש. שימו לב, כתוב בלקוט תהילים על בני קורח. מזמור ממהי, שאתה אוהב לקרוא בספר תהילים, עמוס. למנצח על שושנים, לבני קורח מזמור. זה מזמור שמשוייך לילדים של קורח. יש שם פסוק בהמשך המזמור, רחש ליבי דבר טוב. מה זה רחש ליבי דבר טוב? להודיעך, שהם לא יכלו להתוודות בפה שלהם, אלא בגלל שהלב שלהם רחש תשובה, קיבל אותם הקדוש ברוך הוא. עכשיו תגיד, למה הם לא יכלו לומר בפה שלהם שירה? שאול פתוחה והאש מתלהטת סביבותיהם, ותפתח הארץ את פיה. מה הלך שם? בני קורח עומדים עם האבא שלהם, שהוא מורד נגד אבי אבות הנביאים. שהקדוש ברוך הוא מעיד עליו, פה הדבר בו, הוא מראה ולא בחידות, הוא תמונת השם יביט, והוא מורד בו, הוא מורד במשה רבנו, והם הילדים שלו, ולא נעים להם מאבא שלהם, וגם לא נעים להם ממשה רבנו, זה הרב שלהם גם, לא נעים להם מפה, לא נעים להם לפה, האם אבא שלהם יצליח להוכיח שכל העדה כולם קדושים, ויוודע חס ושלום שמשה רבנו חטא וטעה, פתאום מקבלים את התשובה בשנייה, בשבריר שנייה, איזה תשובה כתוב שיש רעידת אדמה, יש אש, יש צעקות, יש מאומה גדולה, מה קרה? ותפתח הארץ את פיה. הקדוש ברוך הוא מקיים את ההבטחה שלו למשה רבנו, הם מתחילים ליפול. כל החברים של קורח, בכל מקום שהם נמצאים בעולם, האדמה רועדת מתחת הרגליים שלהם, וכולם נופלים במדרון הישר לתוך בור שנפער באדמה, אחד מהדברים שנבראו בערב שבת בין השמשות, זה פי הארץ, וברגע הזה שהם נופלים למטה, תוך כדי נפילה, בן אדם יכול לדבר, הוא באלם עדיין, אבל הם מהרהרים תשובה, אתם שומעים? הבנים של קורח, עובר להם הרהור שבלב, חטאנו, ריבונו של עולם לא בסדר, עשינו נגד משה רבנו, יש להם פתאום התגלות פנימית, אנחנו אשמים, משה אמת ותורתו אמת, שימו לב, רגע עמוס, אני מגיע לשם, לא היה להם זמן לדבר, להגיד, להביע, לעשות שום דבר, חוץ ממה? לחשוב מחשבה, הרהור, רחש ליבי דבר טוב, אמר הקדוש ברוך, אבל הקדוש ברוך הוא מה עושה? הוא לוקח את הרגע הזה של הרהור, את ההחלטה הזאת, את התגובה הזאת, ואומר, סלחתי, קיבלתי, אתם לא יורדים למטה, עשה להם מדרגות, עלו למעלה בחזרה, ובני קורח, מה כתוב? לא מתו, מי אלה? אלה, שהלב שלהם, סך הכל, לא התוודו בפה, רחש ליבם דבר טוב, מה זה רחש ליבם דבר טוב? הרהרו תשובה, עשו את החלק שאמרו, ריבונו של עולם, אנחנו פותחים דף חדש. זהו, מה עם הוידוי והכל? זה נעשה אחר כך, זה דברים אחרים. אבל קודם כל, חלק אחד של התשובה, אנחנו פותחים דף חדש. פותחים דף חדש. יש עוד גמרא ידועה במסכת יומא. זה המסכת של יום כיפור. כדאי ללמוד אותה ביום כיפור, על כל העבודה של הכהן הגדול והכל. שם כתוב, מאיפה לומדים, כולנו יודעים, פיקוח נפש, דוחה שבת. מאיפה יודעים שפיקוח נפש דוחה שבת? אז יש כמה וכמה מקורות, אחד מהמקורות אומרת ככה, אמרה תורה, חלל עליו שבת, שבת אחת, כדי שישמור שבתות הרבה,
למה פיקוח נפש דוחה שבת? כי אם אני אציל אותו עכשיו, ואני מחלל תוך כדי שבת, אבל ברגע שהוא יחיה, מה הוא יעשה? הוא ישמור שבתות הרבה. הגיוני או לא הגיוני? הגיוני ופשוט, יופי. אז מה קרה? הייתה רעידת אדמה, הייתה איזה מפולת, איזה בניין קרס, אנחנו אומרים יום שבת היום, אבל אולי מישהו נמצא בתוך המפולת, צריך להציל או לא צריך להציל? צריך להציל, יופי. אז מותר בשבת לפנות את המפולת. מתחילים לפנות, מוצאים בן אדם, מסתכלים עליו, אם הוא עדיין חי או מת, וממשיכים לפנות, גם אם הוא נמצא מרוצץ. מה זה נמצא מרוצץ? לא עלינו, לא על אף אחד מישראל, על האויבים שלנו, המוח שלו מפוצץ. זאת אומרת, נשאר לו לחיות דקה. דקה לחיות, הוא אנוש, אנוש לגמרי, אין סיכוי שבעולם שהוא יחיה. אנחנו ממשיכים לפנות או לא ממשיכים לפנות? למה? אבל זה לא פיקוח נפש, הוא עוד שנייה מת. למה? למה לפנות אותו? אנחנו יודעים, הוא מת כבר. מלא, לא ידעתי שהוא מת, אז אני עושה את הפעולה. אבל גם אם אני אפנה, לא יפנה, יעשה, לא יעשה, הוא עוד דקה מת. הרופא הגיע, אומר, בואי, המוח שלו מפוצץ, אין לו, זהו, נשאר לו כמה שניות לחיות. למה אנחנו ממשיכים לפנות את המפולת כדי להציל אותו? כאן אבל אי אפשר להגיד את הסיבה, חלל עליו שבת, כדי שהוא לא ישמור שום שבת, זהו, הלך, צפת שמץ, הלך, הוא כבר לא יכול לשמור שום שבת. אז למה ממשיכים עליו, למה ממשיכים לחלל עליו את השבת? כותב המאירי, תקשיבו איזה דבר גדול. אולי במצב שלו, במצב האנוס שלו, תהיה לו שנייה אחת, אחת, לא צריך יותר מזה, שנייה אחת של צלילות דעת, ובשנייה הזאת הוא יחזור בתשובה. ואז מה קורה? הוא מתקן את כל החיים שלו למפרע, גם אם היה רשע גמור. שנייה אחת שעשה תשובה מתקן את כל החיים שלו. וזה בדיוק הפירוש כדי שישמור שבתות הרבה. מה זה ישמור? הוא כבר הולך, אבל כל השבתות למפרע, ברגע שחזר בתשובה, אז כל השבתות שהיו גרועות, הכל מסתדר. כל זה ממה? ממחשבה אחת, מירור אחד של תשובה. מספרים שהחפץ חיים הקדוש, כשהוא היה כבר זקן מופלג, הוא היה מתפלל בבית. והיו שולחים אליו מניין מהישיבה, כבר אולי יכל ללכת 3 פעמים ביום, 7 ימים בשבוע, חפץ חיים, מי לא יגיע אליו? תמיד היה לו מניין. הגיע שבת סליחות, ואמר, חבר'ה, רבותיי, אני רוצה לומר את הסליחות הראשונות עם הישיבה, אני רוצה את הרגשה שלי, לא רוצה בבית, רוצה עם כולם. אז שלחו איזה 4 ג'ברים, והרימו אותו, לקחו אותו עם הכיסא, ככה איך שהוא, והביאו אותו לבית המדרש. שמו את הכיסא במזרח, ופתחו את הסליחות, הוא כבר לא שמע טוב, היה מאוד מבוגר. אז הוא אמר לעצמו, עם כל בני הישיב, ואז מגיעים לקטע של שמע קולנו, פתאום כל הבחורים שם התחילו לשרוק, שמע קולנו, כולם צעקו ככה בצעקות גדלות. החפץ חיים, הוא לא שומע טוב, אבל הוא שומע שצועקים. אז הוא אומר, ווזיזדוס, למה הם צועקים? למה כולם פה צועקים? אז הבחור לידו אומר לו באוזן, צועק לו באוזן, הם רוצים לעשות תשובה. אז אומר לו החפץ חיים, רוצים לעשות תשובה? מצוין, מי מפריע להם? למה הם צועקים? בשביל תשובה, ככה עושים תשובה? צריך לצעוק, מתחרטים על מה שהיה, מחליטים שלא יהיה עוד, מתוודים, עושים תשובה, ובוקים שערי שמיים, איך? במחשבה אחת נכונה, זהו, למה צריך לצעוק? ככה אומר החפץ חיים, עמוס, איך אתה מקבל את מה שאומר? נכון? וזה, למה צריך לצעוק? אפשר לקבל תשובה, למנצח, לבני כוח, מזמור, רכש ליבי דבר טוב, אומר אני מעשי למלך. אז אם אנחנו מחפשים עבירות לא קשה למצוא, אבל כן אפשר לחזור בתשובה. ואיך אפשר לחזור בתשובה? בשנייה אחת, בירהור אחד, בירהור אחד. בעל החידושי ערים, מסופר עליו שהוא נכנס לבית הכנסת שלו, במנחה של ערב ראש השנה, במנחה הראשונה, לפני שמתפללים את ראש, נכנס בערב, מצא שם איזה תלמיד חכם כזה שעומד להתפלל, אמר לו, החידושי ערים, אתה הולך להתפלל, אומר לו, בטח כבוד, אמר, זה התפילה האחרונה של השנה, מנחה זה התפילה האחרונה של השנה, ערבית זה כבר התפילה הראשונה של השנה החדשה, אמר לו, ואתה שם לב טוב מה אתה אומר? אומר לו, כן, אומר לו, תשמע, מתוך ה-19 ברכות שאתה הולך לברך, אחד הברכות זה ברכנו, ברכנו השם אלוקנו את כל מעשי ידינו, ברך שנתנו, ברך את השנה הזאת, ואת כל מיני תבואתה לטובה. אמר לו, איך אתה מברך דבר כזה? מה זה את השנה הזאת? נגמר, נשאר 15 שעה. מה זה את השנה הזאת? זה ברכה בעייתית. מה זה את השנה הזאת? נגמר, אתה עוד שנייה בשנה החדשה. מה זה את השנה הזאת? אומר לו החידושי ערים, זה לא טעות. רואים מכאן שאפשר לתקן את כל השנה כולה במנחה האחרונה ולברך את כל השנה לטובה. מספיק שיהודי ירצה, מספיק שיהודי ירהר, שאני פותח דף חדש עם בורא עולם, זהו, מספיק. מה עם כל מה שאני צריך ועשיתי וזה, כל זה, תהליך הכפרה תעשה אותו, בסדר, זה דבר נפרד, אבל שימו לב וצריך לזכור שלתהליך של תשובה יש שני חלקים, יש כפרה ויש פתיחה של דף חדש. פתיחה של דף חדש, יהודי עושה בשנייה, בלי לדבר אפילו, פשוט לחשוב על זה, הוא מחזיק כוס קפה עם עטרה, ואומר, וואה, ריבונו של עולם, עכשיו אני כבר מרגיש את הכיפור,
אני מריח את הריח של הקפה, אני רוצה לחזור אליך ריבונו של עולם, זהו, זה עירוב של תשובה. זה כבר פתיחת דף חדש כלפי בורא עולם, זהו, בשמיים זה בן אדם אחר. בן אדם אחר, בן אדם אחר. שימו לב שכל מה שהזכרנו כרגע קורה, גם אם לא מתוודים, גם אם לא מבקשים כלום, על אחת כמה וכמה אם יהודי באמת מבקש מבורא עולם ומדבר. אז תחשבו את המשמעות, את ההבדל. פה זה סך הכל עירור. ואם הוא מדבר, ואם הוא מבקש, ואם הוא מוציא בפה, אז קל וחומר בן בנו של כמה וחומר כמה זה נראה בשמיים. כתוב במדרש, עם ישראל, במדרש ויקרא רבה, עם ישראל שאלו את הקדוש ברוך הוא שאלה. נשיאים מביאים קורבן, מתחפר להם. כהן משיח, כתוב כי יחטא לאשמת העם, הוא מביא קורבן ומתחפר לו. אמרו לה, הקדוש ברוך הוא, אלה נשיאים, זה כהן משיח, מה איתנו, אנחנו הקטנים, הפשוטים, היחידים, מה נעשה והתחפר לנו? אומר להם הקדוש ברוך הוא, מה בא, יש קורבנות גם ליחידים? מה בא, תקריבו קורבן, כמו שכתוב בפרשת ויקרא, ועם כל הדת ישראל ישגעו ונעלם דבר והביאו קורבן. אמרו לו, עניים אנחנו, אין לנו כסף להביא קורבנות. אמר להם, דברים אני מבקש, שנאמר, קחו עמכם דברים ושובו אל השם. מה זה דברים? דברים זה תשובה, תעשה תשובה, ואני מוכר לכם על כל עוונותיכם. ומה זה דברים? אין דברים, אלא דברי תורה שנאמר, אלא הדברים אשר דיבר משה. אמרו לו, אנחנו לא יודעים ללמוד, לא יודעים ללמוד, איזה דברים נבוא אליך? אמר להם, תבכו ותתפללו לפניי, ואני מקבל. עכשיו פה המדרש, הוא מגיע עם רשימה ארוכה מעניינת, ואומר ככה, אבותיכם שנשתעבדו במצרים, לא בתפילה פדיתי אותם, שנאמר, ויענחו בני ישראל מן העבודה ויזעקו. בימי יהושע, לא בתפילה עשיתי להם ניסים, הפלתי את החומות של יריחו, עם סיבובים הפלתי אותם, בלי שום דבר. בימי השופטים, בבחייה שמעתי את הצעקה שלהם. בימיו של שמואל הנביא, לא בתפילה שמעתי להם. וכי אנשי ירושלים, למרות שהם הכעיסו אותי, בשביל שבחו לפניי, ריחמתי עליהם שנאמר, כה אמר השם רונו ליעקב שמחה. מסיים המדרש ואומר, הרי אני לא מבקש מכם, לא זבחים ולא קורבנות, אלא דברים שנאמר, קחו עמכם דברים ושובו אל השם. לפני כמה פרשיות קראנו פרשת ניצבים, שם כתוב, לא דבר, לא רחוק עם, לא בשמיים היא לאמור, מי יעלה לנו השמיים ויקח עלינו, וישמיענו אותה ונעשנה, כי קרוב אליך הדבר מאוד, מפיך ובלבבך לעשותו. ופה אנחנו רואים אפילו יותר מפיך, יותר מבלבבך, אלא הוא נמצא בלב שלך, הרהור תשובה בלב. לכן אומר דוד המלך, הרחץ בניקיון כפיי. למה כתוב הרחץ בניקיון כפיי? הוא מדבר על המזבח. הרחץ בניקיון כפיי, הוא לא אומר להקריב לך, אלא מה? לשמוע בכל תודה. אני מודה לך ריבונו של עולם על דברי, על דברי תורה. כותב בעל התניה, דבר מעניין. יש לנו בתוך הסט של הברכות בתפילת 18, אנחנו אומרים, סלח לנו אבינו כי חטאנו, חול לנו מלכנו כי פשענו, כי אתה השם, ברוך אתה השם, חנון המרבה לסלוח. אתה בטוח שהקדוש ברוך הוא סולח? אומר בעל התניה, אתה חייב להיות בטוח שהקדוש ברוך הוא סולח לך. למה? כי ספק ברכות להקל. אם אתה לא בטוח שהוא סולח, אז לא חותמים בשם השם. אומרים ברוך המרבה לסלוח, אבל אתה חותם בשם השם. ברוך אתה השם, חנון המרבה לסלוח. אם לא היינו בטוחים, היה אסור לנו לסיים את הברכה בשם ובמלכות. ואם תקנו חזל לברך בשם ובמלכות, אז מה זה אומר? שאין שום ספק שבעולם שהקדוש ברוך הוא סולח לנו. למה? בגלל שאדם ביקש סלח לנו, ואדם שמבקש, הקדוש ברוך הוא עונה לו. אדם שמבקש, הקדוש ברוך הוא עונה לו. יש יסוד, כותב אותו רבי ישראל מסלנט, שכל תפילה שהיא ברוחניות, היא נענית בכלל מיד. אם זה דבר רוחני, בוודאי שהוא נענה מיד. ויותר מזה, אנחנו בתפילת העמידה של יום כיפור, אנחנו מסיימים את הברכה ואנחנו אומרים, ברוך אתה השם, מלך מוכל וסולח לעוונותינו. גם שמה, מאיפה הביטחון שבאמת הקדוש ברוך הוא ימחל לנו באמת? מה, זה לא ברכה לבטלה? אנחנו אומרים ברכה, ברוך אתה השם מלך מוכל וסולח לעוונותינו. כותב רבי יצחק לוי מברדיצ'ב, שזכותו תגן בעדנו. הוא אומר, יש כאן כוונה עמוקה בברכה הזאת. הוא אומר, ילד קטן עכשיו רוצה ממתק מאבא שלו. הילד הזה ברוך השם הלך לתלמוד תורה, והוא יודע לברך ברכות. הוא יודע לברך שהכל, הוא יודע לברך, הוא יודע לברך עץ, הוא יודע לברך שהאדמה, הוא יודע לברך הכל. עכשיו, הוא אומר, רגע, אבא לא רוצה לתת לי את הממתק, אני רוצה את הממתק הזה, מה הוא עושה הילד הזה? הוא אומר ברכה, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו, מה הוא עושה? מחכה, הוא אומר לאבא, אסור לי לדבר, אני ברכתי ברכה, מה לא תיתן לי לאכול את הממתק עכשיו? יהיה ברכה לבטלה על הראש שלך, תיזהר. ככה הוא אומר לאבא, אבא אומר, טוב, נו, אני חייב לתת לו את הממתק, הוא ברך שהכל נהיה בדברו, אותו דבר פה, אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, ברור, אותו דבר אצלנו.
עם ישראל, אנחנו עם אבא שבשמיים אותו דבר, אנחנו מברכים בכל רם, ברוך אתה השם, מלך מוכל וסולח לאבונותינו, והקדוש ברוך הוא אומר, מה, הם יברכו ברכה לבטלה עכשיו? עם ישראל יברך ברכה לבטלה ביום הכיפורים? לא, לא, אני מוכל להם, אני מוכל וסולח להם, הם ברכו את הברכה, בורא עולם עונה אמן, ואומר אני מוכל וסולח לנו, הוא מוכרח לוותר ולסלוח לנו. יש עניין נוסף, בעניין של מרבה לסלוח, מה זה ברוך אתה השם, חנון המרבה לסלוח, מה זה מרבה לסלוח? כל כך הרבה הוא סולח לנו, בא איזה יהודי אחד לפני הצדיק, רבי ישראל מרוז'ין, אומר לו, תשמע כבוד הרב, כמה פשעים, כמה עוונות, כמה חטאים מכל הסוגים עשיתי, עשיתי כלפי בורא עולם, וגם אני חוזר בתשובה ואני חוזר לסורי, וחוזר בתשובה וחוזר לסורי, יקבלו את התשובה שלי, אני כל פעם משתדל וזה, אבל יקבלו את התשובה שלי, ניחם אותו הרבי ואמר לו, בברכת 18 ביום הכיפורים, אנחנו אומרים את המילה, כי אתה סלחן לישראל ומחלן לשבטי ישורון. לפי כללים של הדקדוק זה לא כל כך נכון, מה זה סלחן? כי אתה סולח לישראל, כי אתה מוכל לישראל לשבטי ישורון, אבל לא כתוב ככה, כתוב סלחן ומחלן. ורבותינו, הכנסת גדולה שהם תקנו לנו את התפילות שלנו, זה 120 חברי כנסת גדולה, צדיקי עליון, כל מילה זה בסלע, וכל מילה זה אחרי הרהור ומחשבה, וכל מילה ברוח הקודש. אז מה זה סלחן ומחלן? זה אומר שהקדוש ברוך הוא רגיל לסלוח ורגיל למחול. איפה למדנו את זה? הגמרא במסכת בבא מציעא אומרת, כי תראה חמור שונא אחר עובד תחת מסעו, וחדלתה מעזוב לו, עזוב תעזוב עמו. שם רש"י כותב, רובץ ולא רבצן. מה ההבדל בין רובץ לרבצן? רובץ זה מקרה חד פעמי, קרה וגמרנו, רבצן הוא רגיל לרבוץ, הוא רגיל להיות ככה, מה אני אעזור לו? כי תראה חמור שונאך, הוא רגיל, מה עכשיו אני אעבור? לא, אם זה קרה מקרה חד פעמי, מצוין, רובץ ולא רבצן, אם כן, מה זה סולח ולא סלחן? הקדוש ברוך הוא סלחן ולא סולח, מה זה אומר? שהוא רגיל לסלוח, הוא רגיל לסלוח, הקדוש ברוך הוא רגיל למחול, לכן הוא נקרא סלחן, לכן הוא נקרא מחלן, הקדוש ברוך הוא סולח, למה? כי הוא התברך סלחן ומחלן, זה האומנות שלו, הוא רגיל לסלוח ורגיל למחול כי הוא אוהב אותנו, כי הוא כמו אבא שבשמיים שאוהב לעשות את זה, אז ראינו רבותיי שהתשובה הבסיסית כשלעצמה, זה לשנות מצב ולפתוח דף חדש, והיא לא צריכה שום תנאים, בלי חרטה, בלי חרטה על העבר, בלי וידוי, אלא מה? פתיחת דף חדש, כוונה, אפילו לא להוציא בפה, וזה פסוקים בפרשת ניצבים, כי המצווה הזאת, אשר אנוכי מצווך היום, לא נפלאתי ממך, ולא רחוקה היא, לא בשמיים היא לאמור, מי יעלה לנו השמיימה, ויקחה עלינו, וישמיענו אותה ונעשנה, ולא מעבר לים, לא צריך לנסוע רחוק, מי יעבור לנו אל עבר הים, ויקחה עלינו, וישמיענו אותה ונעשנה, כי קרוב אליך, הדבר מאוד, אליך, אל כל אחד ואחד, כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. רש"י מפרש שזה מדבר על כל התורה כולה. ולעומתו הרמב"ן אומר שזה מדבר במצוות התשובה. וזה מדבר על מצוות התשובה. אז איך אפשר לומר, לכאורה איך אפשר לומר שהמצווה הזאת היא לא רחוקה? הרי קשה לחזור בתשובה. זה דבר שהוא מאוד קשה, אלא מה? תשובה שלמה עם כל השלבים והכפרת עוונות והוידוי וכל הדברים האלה זה באמת קשה. אבל תשובה בסיסית בבחינת לפתוח דף חדש, היא לא רחוקה, בפיך ובלבבך לעשותו. הכי קל שבעולם, התשובה הזאת של לפתוח דף חדש כלפי בורא עולם, אין דבר יותר קל ממנה. רואים שאת שני השלבים האלה של התשובה, עשה דוד המלך. כל האומר דוד המלך, אתה אינו אלא טועה, ככה הגמרא בשבת נ"ד. אבל ככלות הכל הייתה עליו טענה, ובא אליו נתן הנביא, ונתן לו את כבשת הרש הידועה, ואמר לו, ואמר לו, מה אתה אומר על אותו בן אדם? אומר לו, הוא בן מוות. אומר לו, הבן מוות, שאתה אומר עליו, זה אתה. זה אתה, כי המשל שנתתי לך, זה אתה בעצמך. דוד המלך מיד אמר, מה אמר? חטאתי. עונה לו הקדוש, עונה לו הנביא, גם השם העביר חטאתך, לא תמות. אבל כמה שילם דוד המלך עבור החטא שלו, שכל האומר דוד המלך טועה, כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה? שימו לב מה הוא קיבל. מתו לו 4 ילדים. חצי שנה היה לו צרעת, פרשה ממנו שכינה וסנהדרין, פרשו ממנו, היה חולה על פי התנא דבי אליהו במשך 13 שנה, כל יום היה ממלא כוס בדמעות ושותה אותה, ככה על פי פרקי דרבי אליעזר, היו מקניטים אותו, מצערים אותו, עד שהוא אמר לקדוש ברוך הוא, אם היו קוראים לי את הבשר, לא היה יוצא ממנו דם,
מרוב העלבון שספגתי עד עכשיו. אין, אין לי דם בבשר, אני מבזים אותי ואומרים לי ועושים לי, לא, לא היה יוצא ממנו דם מרוב העלבון שעבר. וכל זה לא הועיל לו למחוק את העוון שלו. כמו שאמר לו הקדוש ברוך הוא, בחייך איני מודיעך, אלא בחיי בנך. כשהכניס שלמה המלך את הארון להיכל, אז נמחל לו, רק אז נמחל לו, שימו לב, הוא כבר נפטר מן העולם. רק אז הקדוש ברוך הוא מחל לו. אומר החידה, החידה הקדוש מביא זוהר קדוש ואומר שעד חנוכת בית המקדש, מתי זה היה? 9 שנים אחרי מלוכת שלמה, לא הכניסו את דוד לגן עדן. רגע, אבל כתוב, גם השם העביר חטאתך. אז מה זה כל האנשים האלה? הקדוש ברוך הוא העביר את החטא שלו. מה זה אומר לגבינו אנחנו? אומר הזוהר הקדוש, השם העביר חטאתך, הקדוש ברוך הוא העביר את המקטרג. מכאן ואילך, אי אפשר לקטרג עליך, אתה בבחינת צדיק, כי פתחת דף חדש. כי בן אדם שרוצה לפתוח דף חדש, עושה את זה בשנייה. מעכשיו, השם העביר חדתך, אתה בן אדם צדיק. אבל לחפר על מה שהיה, זה כבר סיפור אחר. זה כבר סיפור אחר. לכן, מה דורשים מאיתנו עכשיו, שאנחנו בפסח של יום כיפור? אנחנו ממש שנייה לפני יום כיפור, נכנסים ליום הקדוש הזה, ואנשים מתפללים וזועקים, וחתנו, קודם כל, לא לשכוח את הבן אדם לחברו. קודם כל לא לשכוח את הבן אדם לחברו, למה אין יום הכיפורים מחפר עד שירצה לחברו תחילה. רבנו יונה והרב פינטו כותב, הוא כותב שם בירוש מאוד מחמיר, שאנשים טועים לחשוב שעד שירצה לחברו תפילה אין יום הכיפורים מחפר, שזה לא מחפר רק על החטא שבינו לבין החבר שלו. אבל אומר הפירוש הוא לא ככה. עד שירצה לחברו תחילה, אין יום הכיפורים מחפר על כל החטאים, גם על האבונות שבינו לבין הקדוש ברוך הוא, עד שירצה לחברו תחילה. למה? כי זה נדבך אחד, כי זה בן אדם לחברו, והקדוש ברוך הוא מאוד מקפיד על זה. הקדוש ברוך הוא מאוד מאוד מקפיד על זה, לכן הוא צריך לרצות על חברו תחילה. וכתוב, ואומרים המפרשים, מביא את זה הפרי חדש גם, שכל דבר של בן אדם לחברו, יש שם בפנים גם בן אדם למקום. בכל מצווה שבן אדם לחברו, יש בפנים גם בן אדם למקום, יש בפנים ואהבת לרעך כמוך, יש בפנים לא תשנא את אחיך בלבביך, יש בפנים לא תונו איש את אחיו, אז יש שם בכל מצווה שבן אדם לחברו, יש חלק של בן אדם למקום. לכן, כשבן אדם רוצה לעשות תשובה, קודם כל תבחין, מה עם החבר שלך? אל תעביר את זה, תגיד לכיפור הבא, אל תגיד שרדתי את כל הכיפורים האלה, הקדוש ברוך הוא מוכל וסולר, בסדר, אבל החבר שלך, והכתוב אומר, בן אדם שמעביר על המידות, והולך לבקש סליחה מהחבר שלו, למה אני צודק, הוא לא צודק, בסדר, תהיה חכם, מה תהיה צודק, ככה אומרים לנו בכביש, אותו דבר פה בתשובה, תהיה חכם, תעביר על המידות, כי כשאתה מעביר על המידות, הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה, מעביר על החטא שלך שלא תמות. גם השם העביר חטאתך ולא תמות, מידה כנגד מידה. ולכן עכשיו שאנחנו בפתח של היום הקדוש בשנה, שכתוב שזה יום אחד בשנה של הקדוש ברוך הוא, שכותבים הצדיקים, לו יצויר שבן אדם צריך לבוא לעולם בשביל יום כיפור אחד כזה של התקרבות לקדוש ברוך הוא, הרי הקדוש ברוך הוא נמצא כבר הרבה זמן, מחודש שלול הוא נמצא פה, המלך נמצא בשדה, וביום כיפור הקרבה היא עוד יותר משמעותית, כי השטן המקטרג הוא לא עובד, אז לא יצויר בשביל היום הזה, מספיק שבאנו לעולם הזה ל-70 שנה, בשביל כיפור אחד אפילו. לכן, עכשיו שאנחנו בפתח של יום כיפור, כל יהודי צריך לעשות חשבון נפש לעצמו, על כל התהליכים של הכפרה, זה סיפור אחד ארוך, אבל בסדר, יש לנו את יום כיפור, אבל לפני זה, קודם כל, הדבר הראשון זה לפתוח דף חדש כלפי הקדוש ברוך הוא. איך פותחים דף חדש? פשוט, הרהור של תשובה רבותיי. אם אנחנו בכלל מוצאים את זה בפה, אז עוד יותר ועוד יותר, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לקבל תשובה באמת, בתמים ובאהבה, להתקרב לבורא עולם, והקדוש ברוך הוא יעביר חטאתם של כל עמנו, ואנחנו בעזרת השם נזכה, בעזרת השם לחיים טובים ומתוקנים ולשלום.